חלקי הפרח. כתבה ריקי וקן. בכל פרח קטן הצומח בגן מסתתר לו ניצן בתוך עלי גביע ומוגן. הניצן מתפתח לאבקן. באה שמש נעימה אל האדמה, מוסרת אור ואת חומה. והפרח כוס שמח, עלי כותרת, מפתח. עלי כותרת צבעוניים מושכים אל הפרח את בעלי החיים. דבורים, פרפרים וציפורים צוף מתוק אוספים בשדה מעופפים. כנפיים משחררים ומתנהרים. מעבירים אבקנים מפרח אחד אל פרח שני. אבקנים על צלקת מתפזרים בתוך עמוד עלי, עוברים ומגיעים לשחלה ולפרי, זו התחלה. כל פרי נוצר משחלה, כך כל פרח מתרבה וזה נפלא.